Culture Buzz Shalom. My name is Roy Chiki Arad. I was born in Be'er Sheva, Israel. I live in Tel Aviv, as you see. And I'm reading my poem, Some Recommendation, that was first published in Ma'ayan. מספר המלצות. אני ממליץ לקוראי לא להתאהב ולאכול דג כבוש. איכלו דג כבוש בבצל, אל תתאהבו. אנשים מביאות רק צרות, הגברים מביאים בוץ וכאב לב. הדגים כבושים בבצל וכבר לא יענו לכם רע. אני ממליץ לקוראי על הביוגרפיה של טולסטוי מאת הנרי טרויה בשני כרכים. קראו את הפרק בחלק ב' שבו טולסטוי הקשיש מקבל אופניים וחזרו אליי. ממליץ לקוראי על שיניים גרביים, על אף המיתון, בשל המיתון, לא יקרה כלום גם אם תשנו עם ג'ינס. אני ממליץ על אכילת אנונה, על אף שהאנונה האחרונה שקניתי לא הבשילה והפכה אפורה בפריזר, כנראה עשיתי משהו לא בסדר. אם אתם מוזיקאים, אם אתם משוררים, אני ממליץ שהשיר הבא שלכם יהיה מרגש או רקיד. אל תנסו להיות חכמים גדולים, אל תנסו גם להיות חכמים קטנים, עדיף שלא תנסו כלום, עדיף שלא תעשו כלום אם אתם מוזיקאים או משוררים. אתם יכולים לנסות לא לעשות כלום לעת עתה, ובינתיים אני ממליץ על ארוחות הבוקר של שמשון בשביל החלב, על ביצת עין הפוכה ולא ביצת עין רגילה, וזה בלי קשר לדג הכבוש שעלה קודם. עצה למזל והצלחה, השקיעו בנייר הטואלט שלכם, השקיעו בנייר הטואלט שלכם, השקיעו בנייר הטואלט שלכם, זו האמונה התפלה היחידה שבה יש להאמין, הקשיבו לי קוראי, השקיעו בנייר הטואלט שלכם, השקיעו בנייר הטואלט שלכם, השקיעו את כל כספכם שמה, רכשו נייר טואלט נהדר, יקר, איכותי, גם אם אתם רעבים ללחם, תלת שכבתי, ארבע שכבתי, ואפילו בין חמש שכבות, הפוליטיקאים יאכזבו ולא ינקפו אצבע כשיפטרו אתכם, הם ישלחו אתכם למות בשביל תמונה בישראל היום, אבל נייר הטואלט הנעים ינחם אתכם. אם כן, אני גם ממליץ על נסיעה לקהיר, ושם לשתות מיץ קרקדי קר בבית הקפה הזול ביותר. המיץ החם טעים פחות לטעמי. אחרי שהקרקדי מתקרר, האדום שלו אחור פחות. יש אוטובוס לקהיר כמה פעמים ביום מטאבה ב-50 שח. אני ממליץ לקוראי, אני ממליץ לקוראי, אני ממליץ לקוראי, לא לקנות אף פעם יותר מספר אחד, ולא להסכים לקבל יותר מספר אחד. אני ממליץ לקוראי וקורותיי, לא לשכב עם אותה בחורה או בחור יום אחרי יום, אל תשכבו יום אחרי יום עם אותו שותף. אני ממליץ לקוראי להצטרף לפחות לשני איגודים. אני ממליץ לקוראי לשבת ליד החלון ולהימנע ממלחמות בכל דרך שהיא. לא יצא לכם דבר מזה, גם לא מילון הפארקים, חבל על הנדנוד. אני ממליץ לקוראי לנצל את הבנייה בעיר ולהביט במנופים לפחות 10 דקות כל יום, להביט בפירים של החניונים בבנייה. אני קורא לקוראי להכניס ראש, להכניס ראש, להכניס ראש אל מעבר לגדר הפח, גם אם יש שלט מזהיר, ולהביט עמוק, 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 היטב, בפירים העמוקים והגועשים של החניונים בבנייה, ובכל זאת להתאהב.